הם רוצים מדינה יהודית לערבים ומדינה דמוקרטית רק ליהודים. מדינת ישראל תהא פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות. תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. תהא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה בלי הבדל דת, גזע ומין. בא לי לבכות במקום הזה, כי לא הגענו לזה. אני חושב שהיום הזה זו תחילת הלוויה של מגילת העצמאות. היום כאן אנחנו קוברים את מגילת העצמאות ומחליפים אותה במשהו אחר. הקמתי קיר של אבנים בכנסת, אבל הם לא זועקות. הם לא זועקות, הם היו צריכים לזעוק ממזמן. אני היום מתבייש בקיר הזה שעשיתי, שהוא עומד מול האנשים האלה שמצביעים הצבעות כאלה ונועמים נאומים כאלה. זאת חרפה בשבילי כאומן, שהעבודה שלי משמשת רקע לזוועה הזאת שהולכת פה בארץ. ויגידו לי, איך אתה משווה אותנו עם הנאצים? כן, אני משווה. לא למחנות ההשמדה, חלילה, אני מדבר שנת 35. עדיין לא היו מחנות, אבל חוקי גזענות היו והיו. ואנחנו הולכים, לא עקב בצד הגודל, בקפיצות נחשוניות בעקבות בדיוק חוקים כאלה. רבותיי, החוקה היא שבועת הנאמנות של המדינה לאזרחיה. אותם אנשים שרוצים לחייב אתכם כאזרחים, כריבון, להישבע אמונים להשקפת עולמם, אותם אנשים הם האנשים שמעכבים את אישור החוקה שהיא המחויבות של המדינה לאזרחיה. ועכשיו הכוחות האלה, הם הגיעו לשלטון. יש להם היום את הכוח לחוקק את הלאומנות שלהם, לחוקק את הגזענות שלהם, לחוקק את הנטיות האנטי-דמוקרטיות והבלתי מוסריות שלהם. ואני שואלת, איפה הגבול? איפה זה יעצור? המדינה כמכשיר קם על יוצרו, הוא קם עלינו, ואם אנחנו לא נצא לרחובות ולא נמחה ולא נעצור את התהליך האחור הזה, הילדים שלנו או שהם יעזבו את המקום הנורא הזה, או שהם יהיו בבתי סוהר, או שהם ימשיכו להילחם ברחובות על הזכויות שלהם כמו באיראן. שימו לב, מי מוביל את החקיקה הזאת של נאמנות למדינת ישראל? שר שלמרות חזקת החפות עומד בחקירות פליליות שנים רבות. אני חושב שיש פה מעט מאוד אנשים שחוקרים אותם 10 שנים, ושר אחר שהוא והרב שלו לא מגלים נאמנות לבית המשפט העליון. הייתי רוצה שלפני שהשר אלי ישי מודיע לנו מה אנחנו צריכים להאמין וממה אנחנו צריכים להישבע, שהוא ישבע שהוא מקבל את פסיקת בית המשפט העליון ולא מוכן לטעון ששר שנאשם והורשע בשוחד הוא זכאי. והאיש הזה נאמן שהוא פשוט פשיסט, ואנשים שהם גזענים ואנטי הומואים ואנטי בני אדם ואנטי גויים, אנחנו בצרה גדולה. אנחנו כולנו מסכימים, אז אני מדבר פה עם אנשים שמסכימים, אבל אולי באמצעות כל התקשורת, אולי גם אחרים ישמעו את זה, אז הם יקרשו, יגידו שאנחנו בוגדים, שאנחנו... אבל דבר אחד צריך להבין, שאנחנו נלך לאיבוד לא לבד, לא אנחנו פה אלה שעומדים פה, כולם ילכו לאיבוד. אנחנו מוכרחים לגייס 100,000 ו-200,000 ו-300,000 איש, לצאת חוצץ בכל כוח כנגד הגל הפשיסטי
האחור הזה. במדינה דמוקרטית הריבון, זאת אומרת האזרחים, עומדים מעל החוקה. החוקה עומדת מעל הכנסת, מעל הפרלמנט. הפרלמנט עומד מעל השלטון. אצלנו התהפכה הפירמידה. השלטון באמצעות רוב שאיננו מכבד את המיעוטים, ולכן אני אומר לכם בכל האחריות, בשום מקום בעולם רוב כזה לא נחשב כרוב דמוקרטי, הם רוצים להכתיב לריבון במה להאמין ובמה להישבע. הכל הפוך על הפוך. רבותיי, ישראל היא לא הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. ישראל הוקמה כמדינה עם חזון דמוקרטי המדרדרת היום לצורה של מדינה פשיסטית. אנחנו בנסיגה 60 שנה. גם ההפגנות שהצליחו ביותר אחרי מלחמת יום כיפור של מוטי אשכנזי ואחרי סברה ושטילה לא שינו את ההידרדרות. ולכן גם ההפגנה הזאת, על מנת שהיא תצליח לעשות שינוי, צריכה להיות לא חלק מתנועת מאסף. אנחנו צריכים רעיון חדש כדי לשנות את ההידרדרות המתמדת הזאת. והרעיון החדש הזה מופיע במגילת העצמאות. והוא מדבר על אספה מכוננת שתדון בשאלות יסוד ובשאלות חוקה. הכרזת העצמאות מפשיזם. מדינה פולשת בכפייה לתחום המקודש של מצפונו של היחיד, האזרח, ומענישה אותו עם דעותיו ואמונותיו אינן דעת השלטון ואינן תואמות את אופי, במרכאות, המדינה, מפסיקה להיות מדינה דמוקרטית והופכת למדינה פשיסטית. מאחורי מדרגות אלו הוכרזה עצמאותה של מדינת ישראל. המדינה שהולכת ומחליפה את ישראל, תוך שהיא ממלאת את הארץ בשלל חקיקה גזענית, המובלת בידי הכנסת והממשלה, מוציאה עצמה ממשפחת העמים הדמוקרטיים. לפיכך אנו, אזרחי ישראל של הכרזת העצמאות, שהתכנסנו כאן, מכריזים בזאת שלא נהיה אזרחיה של המדינה המתחזה לישראל, ושמפרה את מחויבויותיה הבסיסיות לעקרונות השוויון, החופש האזרחי, והשאיפה הכנה לשלום, עליהם קמה מדינת ישראל. אנחנו הריבון. אנחנו האזרחים. לא צריך לקבל רגליים קרות. יש בכוחנו ולנו יש הזכות הלגיטימית להפוך את ההחלטות האלה ולהעניש את היוזמים של שלילת זכויותינו. להעניש אותם פוליטית. בקלפי ולפני הקלפי, לפני שיהיה מאוחר מדי. תודה רבה.